טוב, אז בואו נדבר רגע על קפריסין. נראה שבשנים האחרונות אי אפשר להתעלם ממנה, במיוחד בקרב משקיעי נדל"ן ישראלים, וזה כבר ברור, נכון? זה לא סתם איזה טרנד חולף, אלא שוק אמיתי שמתייצב ומתפתח. אז השאלה הגדולה היא כבר לא האם כדאי, אלא איפה בדיוק הכי נכון להשקיע. וכדי לעשות סדר בכל העניין הזה, אנחנו נייזר בתובנות של מישהו שחי ונושם את השטח שם, אבנר אייזנר. מה שאבנר עושה, זה בעצם לקחת משקיעים מישראל יד ביד, וללוות אותם לאורך כל התהליך, כדי לוודא שהכל מתבצע בצורה הכי שקופה ומסודרת שיש. והנה, זה בעצם מה שהוא אומר על הגישה שלו, במילים שלו ממש. והאמת, זה המצפן שלנו לכל הניתוח הזה. הרעיון הוא לא רק למצוא נכס, אלא לבנות אסטרטגיה חכמה, שקופה ומותאמת אישית. אז הנה מה שמחכה לנו. נתחיל עם התמונה הגדולה, ההזדמנות. נצלול ל3 ערים מרכזיות ונבין את האסטרטגיות השונות, נראה איך בוחרים מה שמתאים לנו, נדבר על טעויות שכדאי להימנע מהן, ונקנח במבט קדימה. יאללה, בואו נצא לדרך. אז בואו נתחיל מההתחלה. למה בעצם קפריסין? ולמה היא כל כך רלוונטית דווקא עכשיו? אז למה דווקא עכשיו? התשובה היא בעצם שילוב של כמה דברים. קודם כל, הקרבה לישראל, זה ברור. אבל תוסיפו לזה מחירי נכסים שעדיין יחסית אפשר להיכנס אליהם. תוסיפו רגולציה שמקבלת משקיעים זרים בזרועות פתוחות, והדבר אולי הכי חשוב, זה שוק שכבר לא מתנהג כמו המערב הפרוע. הוא מתחיל להתייצב, להראות סימנים של בגרות, וכל החבילה הזאת ביחד היא מה שהופכת את קפריסין להזדמנות אסטרטגית אמיתית. אוקיי, אז הבנו את התמונה הכללית. עכשיו בואו נהיה יותר ספציפיים. נפרק את קפריסין ל3 הערים המרכזיות, כי לכל אחת יש סיפור אחר לגמרי. נתחיל עם לימסול. אפשר להגיד שהיא סוג של הימור בטוח. זו הבירה הכלכלית של קפריסין, שוק ותיק, יציב. מי שמחפש שקט תעשייתי, כנראה מסתכל קודם כל לשם. היתרון הגדול של לימסול הוא הביקוש, והוא לא תלוי בתיירות. הוא מגיע מחברות בינלאומיות, מעובדי הייטק, ממרכזי עסקים שפועלים שם כל השנה. זה אומר ביקוש גבוה לסחירות לטווח ארוך, וזה יתרון עצום. אבל, וכאן מגיע אבל, המחירים שם כבר די גבוהים. הם משקפים את היציבות הזאת. אז המשחק בלימסול הוא לא למצוא מציאות, אלא לאתר נכסים חדשים עם פוטנציאל אמיתי לעליית ערך. נעבור לפאפוס, והאווירה משתנה לגמרי. אם לימסול היא עסקים, פאפוס היא תיירות, חופש, סגנון חיים. פאפוס זה משחק אחר לגמרי. כאן המטרה היא השכרה לטווח קצר, לתיירים מכל העולם שמגיעים לעיר. עלות הכניסה פה נמוכה יותר, מה שפותח את הדלת למשקיעים עם הון עצמי קטן יותר. אבל חשוב להבין את הדינמיקה. זה שוק עונתי. בקיץ התשואות יכולות להיות פנטסטיות, אבל זה דורש ניהול הרבה יותר אקטיבי לאורך כל השנה. ונגיע לעיר השלישית, לרנקה, שהיא אולי הסיפור הכי מסקרן כרגע. זו עיר שנמצאת ממש בעיצומה של מהפכה. לרנקה היא בעצם הימור על העתיד. זו הזדמנות להיכנס לשוק במחירים שעדיין נחשבים נמוכים, ממש לפני שהפיתוח המסיבי שקורה שם יתפוצץ במחירים. מדברים שם על שדרוג המרינה, הטיילת, כל העיר בתנופה. מי שנכנס עכשיו בעצם קונה את הפוטנציאל לעליית הערך המשמעותית שאמורה להגיע בשנים הבאות. אוקיי, אז בואו נסכם את זה רגע. הטבלה הזאת מראה את זה בצורה הכי ברורה. לימסול זה היציבות, פאפוס זו התיירות והתשואה המהירה, ולרנקה זה הפוטנציאל העתידי. וכמו שתמיד קורה, ככל שפוטנציאל הצמיחה עולה, כך גם רמת הסיכון. זו המשוואה הקלאסית, אין מה לעשות. אז יש לנו 3 אופציות על השולחן, והשאלה המתבקשת היא, אז מה הכי טוב? אבל אולי זו בכלל לא השאלה הנכונה. כי באופן טבעי, זו השאלה הראשונה שכולם שואלים, נכון? איפה הכי כדאי? מהי ההשקעה המנצחת? אנחנו מחפשים את התשובה האחת, את הדבר הבטוח. אבל, וזה אולי הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה, השאלה הנכונה היא לא מה הכי טוב, אלא מה הכי מתאים לכל אחד ואחת. אין דבר כזה ההשקעה הטובה ביותר באופן אבסולוטי. יש את ההשקעה הנכונה למטרות שלכם, לתאבון הסיכון שלכם וליעדים האישיים שלכם. אז איך עושים את זה? הנה 3 שלבים פשוטים. לפני שבכלל מסתכלים על נכסים, צריך לשבת ולענות על השאלות האלה. 1. מה המטרה שלי? תשואה שוטפת או עליית ערך בעתיד? 2. מה רמת הסיכון שאני מוכן לקחת? 3. מה אני מעדיף? יציבות או פוטנציאל צמיחה? התשובות לשאלות האלה יובילו אתכם כמעט באופן אוטומטי לעיר ולאסטרטגיה הנכונה עבורכם. מעולה. אז יש לנו אסטרטגיה. אבל חשוב לזכור שהדרך לא תמיד חלקה. יש כמה טעויות קלאסיות שמשקיעים עושים, ובואו נדבר עליהן כדי שנוכל להימנע מהן. תראו, אלה הטעויות הכי נפוצות.
הראשונה היא פשוט לרדוף אחרי אזור חם שכולם מדברים עליו, בלי לבדוק אם זה בכלל מתאים לאסטרטגיה האישית שלכם. טעויות אחרות הן להסתמך על הבטחות לתשואה שנשמעות טוב מדי, או לשכוח לגמרי את כל העלויות הנלוות כמו תחזוקה, מיסים וניהול מרחוק. המפתח הוא להסתכל על כל התמונה, לא רק על שורת הרווח הפוטנציאלית. אוקיי, אז מה הלאה? בואו נסתכל קצת קדימה למגמה שאנחנו צפויים לראות ב-2026. התחזית היא בעצם סיפור של התבגרות. זה לא שפתאום תהיה עיר אחת שתתפוצץ וכל השאר יישארו מאחור. מה שאנחנו נראה זה שוק בריא יותר, שבו הערים המרכזיות והיציבות, כמו לימסול, ממשיכות להיות עוגן, ובמקביל, האזורים המתפתחים, כמו לרנקה, ממשיכים להתחזק. זו מערכת שלמה שצומחת ביחד. וזה מחזיר אותנו לנקודת המוצא, לתובנה המרכזית של אבנר הייזנר, שמסכמת את הכל בצורה מושלמת. מי שידע לזהות את האזור הנכון עבורו, הוא לא רק לרדוף אחרי אזורים חמים, יוכל לבנות השקעה חכמה שמחזיקה לאורך זמן. בסופו של דבר, הכל מתחיל ונגמר בזה. וזו השאלה שאיתה נסיים, וכל אחד צריך לשאול את עצמו, לפני שהוא מתחיל את המסע הזה. האם השקעה חכמה מתחילה בלרדוף אחרי טרנדים, או בלהבין קודם כל מי אני ומה אני מחפש? התשובה לשאלה הזאת היא כנראה המפתח להצלחה. כל הניתוח הזה התבסס על התובנות של אבנר הייזנר, מומחה לליווי משקיעים בקפריסין. תודה שהייתם איתנו.